שלום, צהריים טובים. שלום. יפעת תרנין ממובילי מחאת הסרדינים. אני רוצה רגע לפתוח ולהגיד משהו לפני שנתחיל בעצם ואני אסביר מדוע אנחנו משוחחות. בתוכנית הזו אנחנו מדברים הרבה פעמים על כל הכסף שאנחנו משלמים ועל הזכויות שאנחנו מבטיחים לעצמנו, ואחד היעדים שלנו בעצם זה לדאוג גם שאנחנו נוכל להזדקן בכבוד, אבל אני חושבת שהיעד המרכזי שמאפיין את 30-40 השנים הראשונות לחיינו זה לדאוג שלילדים שלנו נבטיח עתיד טוב כמה שיותר, ובשביל זה אנחנו עובדים קשה, משלמים על גנים פרטיים, עד שמגיעים למערכת החינוך הממלכתית. שזו לדעתי החרדה של כל הורה, משלב הגן, עכשיו זה כבר טרום חובה, נכון? נכון, מגיל 3, נכון. ועד שלב בית הספר כולל. נכון. למעשה ברגע עד שאת משחררת אותם לצבא, ואז הדאגות הן אחרות. ואז אתה לא ישן, אבל כמו שכולם אמרו, כשהבן שלי יגדל כבר לא תהיינה מלחמות ולא יהיה צבא. כן, לפחות. טוב, עכשיו בואי נדבר רגע, אני חושבת שאין הורה שלא מודע לעניין שבשבועות האחרונים קמה מחאה חברתית חדשה שלא נראתה בשנתיים האחרונות. אני גם רוצה לקוות שהיא תגיע לממדים האלה, אבל הפעם תצליח להשאיר חותם יותר משמעותי מהמחאה הקודמת. והמחאה הזאת נקראת מחאת הסרדינים. נכון. בואי נדבר על זה רגע. האמת היא, מחאת הסרדינים זה שם שהצטרף אחר כך. אנחנו התחלנו את זה במאבק להורדת הצפיפות בכיתות. מכיוון אני מכהנת כיושב ראש משותף בבית ספר יסודי רביבים בחולון, ושנה הבאה בבית הספר התפתחו 4 כיתות א' עם 40 ילדים, וכיתות ג' השנה אמורות לעבור צמצום מ4 כיתות עם 30 ילדים ל3 כיתות עם כמעט 39-40 ילדים בכיתה. זה מטורף. את יודעת, אגב, הלכתי וספרתי, מצאתי תמונה מכיתה א' בשנת 86, בסדר? ברמת אילן, זה לא איזה שכונת פאר הייתה, וספרתי כמה ילדים היינו בכיתה א', והתשובה הייתה 27. כן, תראי, אני לא יודעת, זה אזורים שונים, מקומות שונים, אבל זה לא משנה, את אומרת 80 נכון, שנות ה-80. נכון. עברו מאז כמה וכמה שנים. נכון. ומה שהיה נכון לשנות ה-80 לא נכון לשנות ה-2000 ולשנת 2014. אנחנו התקדמנו מאז, אנחנו מדינה מפותחת, ואנחנו מתיימרים להיות מדינה מפותחת. והילדים האלו הם העתיד של המדינה הזו. ולקחת 40 ילדים ולדחוס אותם בתוך כיתה אחת, עם מורה אחת, מול מורה אחת, זה פשוט לא אנושי לעשות את זה. וגם לא מאפשר להם, לא נותן להם את הסביבה הלימודית הנכונה, על מנת לתפקד כמו שצריך, על מנת להגיע באמת ולממש את כל הפוטנציאל שלהם. נכון. שלא לדבר על זה שאנחנו יודעים שיש ילדים, הרבה פעמים עולים לשידור הורים, שלילדים שלהם יש איזושהי מגבלה מסוימת, או איזשהו קושי מסוים, ובכיתות הגדולות האלה הם נאבדים, ואנחנו יודעים שבסופו של יום המטרה היא להשאיר את הילדים בחינוך הרגיל. נכון, זה נקרא שילוב, נכון, זה נקרא שילוב בכיתות, אז על אחת כמה וכמה, זאת אומרת, גם המורה צריכה להתמודד עם העברת חומר והקניית ערכים והקניית סדרי לימוד והרגלי לימוד, היא גם צריכה להתמודד עם השילוב של הילדים, שזה דרך אגב זה בסדר גמור, אין לי שום טענה כלפי זה, רק על מנת שהמורה תצליח להגיע לכל ילד וילד, איך אפשר לדרוש מבן אדם אחד שעומד מול 40 ילדים באמת להצליח לעשות את זה? ולצפיפות יש הרבה מעבר לצפיפות הפיזית, זה הרי משפיע על כל כך הרבה דברים. אני לא חושבת שיש איזשהו מבוגר שהיה מצליח לתפקד במשך 8-7 שעות עם עוד 40 מבוגרים מסביבו כל הזמן, ולהצליח להגיע לתוצאות חיוביות בעבודה שלו. זה פשוט מצב, הילדים האלה זה העתיד שלנו, ואנחנו חייבים להם את זה. אנחנו, כמו שאת אומרת, מרגע שהם נכנסים למשרד החינוך, אז אנחנו דואגים להם, ואנחנו ההורים שלהם, ואם לא אנחנו נדאג להם, אז מי ידאג להם? נכון. אנחנו חייבים, זה חובה שלנו כהורים שלהם, פשוט לדאוג שתהיה להם את הסביבה הנכונה ללימודים. מה אומר משרד החינוך על הטענות המאוד מוצדקות האלה?
השר פירון בפוסט שהוא פרסם בפייסבוק הוא הסכים איתנו, זאת אומרת הוא קיבל על עצמו את האחריות, אפילו הוא אמר שזה אחריות של המדינה לטפל בנושא הזה ולהוריד את הצפיפות בכיתות. הוא מדבר על יחס מורה תלמיד, אבל מה שפורסם בימים האחרונים זה שמדבר על יחס מורה תלמיד, אבל זה מורה או שתי מורות לכיתה וחצי, או יחס משופר אחר, נכון? כן, אבל זה אותו דבר, אבל זה בדיוק, המתמטיקה אומרת שזה בדיוק אותו דבר, כי כיתה וחצי זה 60 ילדים על שתי מורות, אז למה לא לתת פשוט מורה ל-30 ובזה לסגור את העניין? נכון, למה לצמצם כבר את הכיתות הקיימות נכון, ולהגדיל את המספר. אני לא מצליחה להבין את הסיפור הזה. השאלה היא, מה אפשר לעשות? פניתם לרשויות המקומיות לראות אם הן יכולות בשלב ביניים עד שמשרד החינוך יתערב לתקצב את זה באופן חלקי כלשהו? זה מתוקצב חלקי, בחלק מהרשויות המקומיות כבר מתייחסים לזה ואכן מתקצבים כיתות לא תקניות, אבל בחלק מהרשויות לא. אבל זה לא העניין, מכיוון שבג"ץ שיצא לפני מספר חודשים, שפורסם לפני מספר חודשים, פשוט אוסר על זה. זאת אומרת, בג"ץ פשוט שם על זה קו ואמר, אין יותר, רשויות מקומיות לא יתקצבו יותר כיתות על תקניות, ומשרד החינוך בעקבות הבג"ץ הזה הוציא הנחיה, מנכ"לית משרד החינוך הוציאה הנחיה לכל הרשויות המקומיות, שהחל משנה הבאה לא תתאפשר פתיחה של כיתות על תקניות, וכיתות שכאלו צריך לצמצם אותם חזרה ל-40 ילדים בכיתה תוך שנתיים. לאחר מכן יצא עוד בג"ץ שנתן ארכה של שנה נוספת לסיפור הזה. אבל אני לא חושבת שצריך לדגל את זה לרשויות המקומיות, וגם השר פירון בפוסט שלו בשבוע שעבר לקח אחריות ואמר, זה אחריות של המדינה לטפל בזה, ואני מסכימה איתו לחלוטין בנקודה הזו. לא, השאלה שלי זה ברור לי, אבל ברור לי גם שמשרד החינוך מדבר על שינויים, אבל הוא מדבר עליהם בעוד שנתיים. ואני אומרת, מה קורה בינתיים? האם אנחנו יכולים, מה בעצם הפתרון הביניים עד שמשרד החינוך יישם לפחות את מה שאני מבינה שהוא באמת מכיר באחריות ומתכוון ליישם? מה עושים עד אז? אנחנו דורשים שהמצב יוקפא, זאת אומרת, כיתות שאמורות לעבור צמצום בשנה הבאה לא תעבורנה את הצמצום שמדובר עליו. ואנחנו גם דורשים שבעצם כיתות א' שעולות לכיתה א' בשנה הבאה תיפתחנה תחת תקן של 30 או 32 ילדים כפי שנקבע בהחלטת ממשלה ב-2008. ושתוך כדי תיבנה כמובן תוכנית רב שנתית על מנת לטפל בכל שאר הכיתות, בכל שאר גילאים, שכבות הגיל הקיימות. אוקיי. אנחנו לא מוכנים לחכות לתקציב 2015 על מנת לקבל איזשהו מענה. אז מה צריך לעשות כדי להצטרף למאבק, ככה לסיום? להצטרף לעמוד הפייסבוק שלנו, לחפש בעמוד הפייסבוק המאבק להורדת הצפיפות בכיתות, להפיץ את זה לכל ההורים, החברים, השכנים, ופשוט אנחנו כרגע בונים את התוכנית הבאה, אנחנו יורדים לשטח, אנחנו נחריף את המאבק עד שאנחנו נקבל תשובות מספקות ואופרטיביות